The show is about to begin. We hope you are ready for this. תמיד רציתי להיות מורה במחשבת ישראל, זאת הסיבה שבאתי להיות מורה בכלל מלכתחילה. ממש אהבתי מחשבת ישראל בתיכון. היה לנו שיעור של מחשבת בכיתה ט' וכולם סיימו את השיעור, ואני לא סיימתי את השיעור בכלל, והמורה אהבה אותי מאוד. ושם פתאום ראיתי עניינים של תכנים של חומרים יהודיים וכל מיני כתבים וכל מיני דברים של אנשים משכילים. עדיין יש לי חומרים של זה ששמרתי מכיתה ט' ששמורים אצלי בשביל לקחת איפשהו לחיים, כי יש שם דברים שהם נורא דברי מוסר שאני יכולה להתחבר אליהם. ואז ששמעתי שהמגמה ממשיכה לכיתה י' אמרתי, לא משנה מה, גם אם יתקעו לי את זה עד שעה 8 בערב, אני אלך למגמה. הפעם הראשונה שבה ידעתי שאני אתעסק במחשבת ישראל היה שעבדתי עם חבר מורה נבוכים של הרמב"ם. הפרק הראשון או השני הפתיע אותי מאוד. יש שם דברים נועזים שלא הייתי מורגל להם ולא הייתי מוכן להם. ולילה שלם לא נרדמתי. הרגשתי שזה עובד לי על כל המערכות בגוף, החל מהראש עד לתוך הנפש שלי ומבלבל אותי ומקשה עליי שאלות, ואז החלטתי וחשבתי שאני הולך לעסוק בזה עוד הרבה שנים. אני חושב שמחשבת ישראל זה נמצא אצלנו בבית. קיבלתי את זה בעצם מלידה. סבא שלי היה פרופסור במחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון, והסבא האחר שלי שבדל לחיים ארוכים, הוא עסק הרבה שנים בהכשרת מורים לתחומים של היהדות. זה משהו שתמיד היה. חברתי למקצוע וכבר בי"ב ידעתי שאני רוצה להיות מורה למחשבת. מחשבת ישראל זה דבר שמלשון מחשבה. כאילו, כמה פעמים יוצא לנו ממש לחשוב על מה שאנחנו לומדים לעומק. לא סתם ללמוד בשביל הבגרות, לא סתם ללמוד כי אמרו לנו שאנחנו חייבים, אלא ללמוד משהו לנשמה. ככה שמחשבת זה יותר משפחה מאשר שיעור. התאהבתי במקצוע ההוראה בכמה שנים שאני פה בבית הספר, ובעיקר עוד בדיוון שבקצפת של מגמת מחשבת ישראל. המסגרת המיוחדת שלי יש איזושהי הקבוצות הקטנות יחסית, האפשרות לפתוח את הדברים, לחפש את המשמעות שלהם, לשמוע דעות של כל אחד מהתלמידים, להכיר אותו יותר לעומק, קשר שנוצר עם התלמידים, רואים את זה גם תוך כדי השיעורים, אחר כך רואים את זה גם עם הבוגרים, שנשאר לנו קשר איתם. קודם כל, מחשבת ישראל זה המקצוע הכי חשוב, וגם הכי מעניין. אם יש משהו שהוא גם חשוב וגם מעניין, אז ברור שזה המקצוע הכי טוב. אנחנו עוסקים בשאלות באמת, אני חושב שאנחנו עוסקים בשאלות הכי משמעותיות שיש. וכל השאלות הגדולות, גם של האדם כפרט, גם של האדם כחלק מקהילה, כחלק ממשפחה, כחלק מעם, כחלק מהאנושות בכלל. אנחנו עוסקים בשאלות של מה זה צדק, ומה זה טוב, למה יש רע בעולם, ומה היא משמעות החיים, ומה אנחנו מאמינים. שזה השאלות הכי בוערות שיש. זה לא מגמה שאתה מרגיש שעושים אותה לשם הציונים, אלא זו מגמה שהיא הרבה יותר אישית והרבה יותר נותנת משהו אמיתי לבן אדם עצמו. יש בעיקר חילוקי דעות בשיעור. ברור, זה הכי כיף. אני לא אוהב שאומרים לי נכון ומסתכלים את מה שאני אומר, זה משעמם, לא בשביל זה אני בא להיות מורה, בטח לא מורה למחשבת. תאמין לי שאין הרבה חילוקי דעות בשיעורים. במחשבת ישראל עצמה אין הסכמה על שום דבר. כשיש חילוקי דעות בשיעורים זה מבורך. אני מחכה שיחלקו עליי, שיעניינו אותי. המורה אומר, אני מאוד מקווה שאתם תפתרו אותי, או אני מאוד מקווה שאתם תתחילו להתקומם עכשיו, וכולם שותקים. בוגר מחשבת ישראל, כשאומרים לו היהדות אומרת, הוא ישר קופץ. מה זה היהדות? אם בכיתה לא יהיה מחלוקות, אז מה עשינו בזה? וחוץ מזה, זה הופך את השיעורים גם כל כך מעניינים. זה רק מראה כמה שאנחנו אנשים מגוונים, ואנשים שחושבים באופן עצמאי. כל אחד בא עם הדעה שלו, אפשר גם לשנות את הדעה באמצע השנה או באמצע השיעור. יש ויכוחים סוערים, אבל הכל באווירה טובה ובאהבה וגם לצחוקים הרבה פעמים. לפעמים קצת צועקים, אבל זה מחיה את השיעור. במגמת מחשבת יש לנו אנשים מאוד חדים וביקורתיים, שנונים, מצחיקים. אני חושב שאפשר לומר שהעניין, ההתעניינות, לא העניין, ההתעניינות. אז נדבר בהכללה על תלמידות וזה גם יכלול את התלמידים.
תלמידות מחשבת הן מאוד אינטליגנטיות. כאילו כל מגמה והכבוד שלה, אבל מחשבת ישראל זה תלמידים חריפים, חכמים, נבונים. הרצון ללמוד יותר. לא מסתפקות בתשובות הרגילות שהן מקבלות על דברים, רוצות לחקור לעומק. וגם להכיר את עצמם יותר. מאוד סקרניות. להכיר גם את התרבות היהודית. שמתי לב למשהו מעניין שיש אחוז גבוה של אתאיסטים במגמת מחשבת ישראל. רוצים לדעת, יש להם צמאון לדעת, הם מערערים על מוסכמות. מי שמגיע ללמוד מחשבת ישראל זה בדרך כלל אנשים מאוד אינטליגנטים ומאוד ביקורתיים. הקשר הכי טוב עם מורים שאתה יכול לקבל. זה המורים שהכי מקבלים אותך והכי מבינים אותך. מורים שאתה באיזשהו מקום מתייחס אליהם כמו משפחה. מחשבת ישראל זה לא מקצוע שאני בא, אני מסתכל בספר מה צריך ללמד ואני איכשהו מכין איזה מערך שיעור. זה דברים שאני חי אותם, דברים שאני כל הזמן חושב עליהם. בשנה שעברה הגדרנו את המגמה בתור מגה מחשבת. זה גם מגמת מחשבת וגם מגה מחשבת. עשינו את זה ביחד, ככה קוראים לו מגמה. מחשבת ישראל מבחינתי זה בכל מקום. צוחקים עליי שאני כזה מכורה למחשבת. יש לי מלא אסוציאציות שמלוות אותי בסרטים שאני רואה, עם חברים שיוצאים, וכן, זה בכל מקום, אי אפשר להוציא את מחשבת מהחיים, כי זה חלק מהחיים, זה ממש רלוונטי.